שלום למאזינים, אנחנו בפרק נוסף של ההסקט, מדברים בהר, בקול היהודי. אני מנחם בן שחר, ואיתי נמצא באולפן יהודה פרל, שלום. שלום מנחם. שלום יהודה. אנחנו רוצים קודם כל לדבר על ההשלכות של ההסכם עם איחוד האמירויות. האם זה, יש פה איזה בשורה גם של המהפכה הרביעית? האם יש פה איזה חיבור בין דתי חדש? האם יש פה בקיאים בפוליטיקה של הערבים, בדת שלהם? בואו נשמע. אז תן לנו קודם כל רקע קצת על ההסכם הזה, על מה... אז זהו, בגדול זה הסכם ש... התחיל להתרקם בעיקר ביוזמה בעצם של דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, סביב מה שנקרא עסקת המאה, מוכרת כעסקת טראמפ, שבה בעצם נחתמו עד עכשיו הסכמים בין ישראל לבחריין, בין ישראל לאיחוד האמירויות הערביות, ובין ישראל לסודן, כשברקע יש כל מיני דיבורים על הסכמים עם מדינות נוספות, כמו סעודיה, היה דיבורים אולי עם מרוקו, היה כל מיני דיבורים נוספים, בגדול זה מה שנחתם כרגע. בהגדרה זה לא הסכם שלום, קוראים לזה או נרמול יחסים או הצהרת שלום. קוראים לזה הסכם אברהם. זהו, הכותרת של הכל זה הסכמי אברהם. גם סודן? גם סודן. שלושתם זה הכותרת שטראמפ כמדומני בחר, הצוות שלו. כמובן הכל היה גם במטרה לקבל פרס נובל או לעזור לבחירות. זה ברור שיש עכשיו הבחירות, שאנחנו דברים לא יודעים מי יזכה, בטח כשאתם שומעים אתם כבר יודעים מי... מי נבחר שם ארצות הברית, אבל זה גם יש בזה. והאם זה השיג את המטרה? כן, אינטרסים של ביבי, אינטרסים של טראמפ, אינטרסים של כל המדינות, הרי בסוף יש את כל המדינות האלה בעיות עם איראן. עכשיו ארצות הברית, טראמפ נגד איראן, הם רוצים להיות בצד של טראמפ וישראל, אם זה יתחלף. וגם בעיות כלכליות, ביטחוניות. אז חתונה של אינטרסים גדולים, אבל אוקיי, בסוף זה כן משנה פה את המציאות קצת. זהו, עכשיו מה זה משנה? קודם כל, ההסכמים הנרמול יחסים זה בעיקר, אתה יודע, הם שגרירויות בין המדינות. זה קורה כבר? זה, אם נפתח בפועל, אני לא יודע, אבל זה בעצם המטרה שלהם. בין היתר, זאת אומרת, הסכמי תיירות, סחר, הסכם לטיסות בין נתב"ג לבחריין כבר נחתם. תיירות, כלכלה, זה בעיקר מה שהולך שם, עסקים וזה. זה בעיקר מה שהולך. היה דיבורים, זאת אומרת, כאלה ואחרים, שבעצם זה גם כולל איזה ויתור מסוים לפלסטינים, מה שנקרא, ויתור לערבים על שטחים יהודה ושומרון. והקמת מדינה פלסטינית? לא הוזכר בפירוש. זה לא הושש. כן, היה כל מיני נציג של איחוד האמירויות שאמר שישראל התחייבה לנו שלא תקדם את עסקת טראמפ, את החלת הריבונות, נכון. מה שהגדירו הסיפוח, כן. זה, אבל זה, שוב, זה שום דבר לא מומת, לא באמת יודעים, צדדים לכאן ולכאן. גם איחוד האמירויות יש להם אינטרס להגיד את זה, כי... למרות שכן דאגנו לערבים, ולנתניהו יש אינטרס להסתיר את זה, כי הימין יהיה נגדו. אתה לא יודע באמת מה קרה. זה כמו, אבל בסוף ההסכם הגיע לאישור הכנסת. שם הכל נחשף, כל הדברים הרשמיים. שם המדינה הפלסטינית לא היה כתוב. זה לא מופיע שם, אבל גם המכירת F-15 לא מופיע שם. F-32, כן, F-35, לא יודע, כן. המטוסים האלה לא הוזכרו שם, אז אני, כאילו, יש עוד דברים מתחת לפני השטח שאנחנו לא יודעים מה קורה, אבל האמת שסתם חשבתי על זה, עלה לי קצת שחשבתי על הסכמים וכל זה, למה קוראים לזה בעצם הסכם אברהם? כאילו, יצחק, ישמעאל? כן, אברהם, שתי ילדים, ישמעאל ויצחק, רב, והם עושים ביניהם שלום. עכשיו, זה ממש לחיות עם הזמן, אנחנו בדיוק שם. פרשה שעברה נולד ישמעאל, והפרשה שאנחנו נקראתה עכשיו זה... שילוח. יצחק נולד, זה שרה אומרת, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בן האמה הזאת עם בני יצחק. עכשיו, סתם. שם הרשי כותב, כן, הראה שאברהם ויצחק, ישמעאל מצחק עם יצחק. אז רשי אומר שם, מה זה מצחק? הוא מביא שלושה הסברים, או שעבד עבודה זרה, או גילוי עירות, שפיכות דמים. שלושת עבירות, או שלושתם ביחד.
והיא אומרת בעצם, אני לא רוצה שהבן שלי יצחק ילמד ממנו. זה לא מתאים, תגרש אותו. עכשיו, ההסכם הזה בעצם בא להגיד, הם פעם רבו, ישמעאל, יצחק, ישראל ומדינות ערביות, עכשיו אנחנו באים לעשות שלום. עכשיו, זה לא שהם באים עכשיו להאמין בדת משה, ומשה וישראל וכו'. כל האינטרסים פה, בכל מקרה זה אינטרסים כלכליים, אין פה קנייה תחת ישראל, זה בכל מקרה לא המצב פה. נכון. אז השאלה, אם אנחנו לא פה מפסידים, אולי חסר לנו את שרה, שתבוא ותגיד, זה הסכם אברהם, אברהם רצה את ישמעאל, אפשר להגיד את זה ככה, ישמעאל ויצחק ביחד, זה שרה. שרה חתכה את הסיפור. הקדוש ברוך הוא אמר, כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה, ויצחק יראה לך זר, תפריד ביניהם. אוקיי, תשמע, המפה הפוליטית לא מתחלקת בדיוק, כי תשאל את שרה, זה איפה היא בסיפור של עשיו, היא כן בעד או נגד, אז אתה לא יודע, הם לא באים עכשיו להיכנע תחת ישראל, אבל היה חרם, זה היה מקיר לקיר, החרם הזה, וגם המדינות שעשו שלום בעבר, שלום במרכאות, אנחנו אומרים. מצרים וכדומה. מצרים וירדן, לא ראית שם, אני לא יודע אם זה מייצג או לא, אנחנו נשמח עוד מעט לשאול באמת פה אנשים שיותר גורמים מקצועיים, אבל לא ראית אז גילויי אהבה כאלה לישראל. היה כזה הסכם שלום, ואנשים גם נסעו אוטובוס לקהיר, אוקיי, אבל זה תמיד היה קר. אבל ואתה רואה את הסרטונים האלה שאיזה ערבי אחד שם שר מירושלים של זהב, והוא אומר, אני שמח, ואני אוהב את היהודים. בייחוד האמירויות. כן, זה מה שרץ עכשיו. אבל ברור זה שונה. אני לא יודע, יכול להיות שזה משרד יחסי ציבור והכל שטויות. אני לא יודע אם זה נכון או לא, אבל אם זה נכון, אז אוקיי, הם לא באים ונכנעים תחת ישראל, אבל הם אומרים, תשמע, אני לא סופר את כל זה שמקובל, שעשרות שנים שהערבים נגד, וואלה, היהודים דווקא אחלה. נראה לי, אתה קצת פרגן מדי, זאת אומרת, להקביל אותם למה שהיה במצרים, הרי מה קרה בהסכם מצרים? זה היה מלחמות קשות מאוד בין ישראל למצרים. נכון. וכשסעדת הגיע לפה להסכם שלום, אז בישראל פחדו פחד מוות שאולי זה מלכודת. אף אחד לא האמין. זאת אומרת, הסיטואציה עכשיו היא כל כך רחוקה. זאת אומרת, אין מלחמה כזאת בשטח. אין, לא מריחה אפילו מלחמה כזאת. גם עם איראן... זה בגלל שישראל ניצחה, ברוך השם, בהרבה מאוד מלחמות. והיא חזקה מאוד. זאת אומרת, בוא נגיד, כל טיבו דאבדין זה לגרמה יואבים. בסוף יש להם אינטרס גשמי גדול פה. זה גם היה לפני 10 שנים, וגם לפני 20 שנה. אז בסדר. הרבה ערבים שילמו מחירים. היו יכולים תמיד להיעזר בישראל לחקלאות ולכל מיני דברים, ומתחת לפני השטח כן היו כאלה חיבורים, לאד-הוק כאילו, למה שצריך. עכשיו הם החליטו להגיד את זה בפרס, ידע, נמאס לי, אני לא אוהב את הקטע הזה, אני אוהב את עם ישראל, ושכל הערבים אחרים יקפצו, וגם, אתה יודע מה, לא... השמיים לא נפלו, כאילו. אבל יש פה כמה מדינות ערביות שחתכו, וזה באופן כללי, אתה יודע, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים שיבנה בית המקדש, ויש שם כרגע מבנה אחר שקצת מפריע לזה לקרות, ובעיקר יש פחד גדול בלב של היהודים, מה נעשה ואיך. פעם אחר פעם אנחנו רואים שהכל דמיונות. אם אתה זוכר את ההיערכות המסיבית שהיה לצבא פה ביום שהעבירו את השגרירות של טראמפ בסוף שנת 2017, העביר את השגרירות לירושלים, הצבא נערך בכמויות לא נורמליות, בכל צומת, היו בטוחים שהמזרח התיכון יבער, וואלה לא. מה הדבר הבא שאפשר לעשות ויעבור בשקט? השמיים עם הגבול. לא יודע אם באמת אם טראמפ יזכה עוד פעם או לא, אבל גם בלי טראמפ. מה שאני מנסה להגיד, שבסוף, אוקיי, זו התקדמות יפה, היה נתק, נקרא לזה, לא יודע מה, כלכלי, גשמי, בין ישראל לאותה מדינות, והיום הוא מחובר, אבל לא בגלל זה הפרידו בינינו פעם. זאת אומרת, ששרה, שההורים הפרידו בין הילדים, בין יצחק לישמעאל, זה לא היה בגלל שהם לא סתדרו במשחקים. אבל אתה חושב שהגורם הערבי הוא זה שמפריע לחינוך של האמונה, התאורה היום בעם ישראל? אני לא יודע, אבל זו שאלה שאני חושב שלא נשאלה פה בהסכם. וזו שאלה שצריכה להישאל בסוף. עד כמה חיבור עם, לא יודע, דבר על סין, דבר על אמריקה, מי יותר מקלקל את הנשמות של היהודים פה, לא בטוח שזה דווקא איחוד האמירויות, הוא ה... בהחלט, אבל עכשיו, אתה יודע, גם כשזה בדיוק בפרשת שבוע, וגם כשקוראים להסכם אברהם, זה מיד מלא את הסיטואציה. אתה אומר, בהקבלה לאברהם אבינו, אני עם שרה. זה מיד מלא. אני אומר, רגע, בוא נחתוך. לא יודעים, נחתו, לא אמרתי, אבל זו שאלה שצריך לשים את זה על השולחן וצריך לדבר על זה. גם בכלל, שנדבר על אברהם, מה זה אברהם בסוף? הוא בא, הכניס אורחים, אמר, יש הרבה כסף, אברהם זה הפצת האמונה בעולם. והוא בא ואומר, תזכרו הכל מהשם. זאת אומרת, שאתה עושה הסכם גשמי, חזק ככל שיהיה,
אברהם בא ואומר, אני רוצה פה אמונה, אני רוצה פה בורא עולם, לדבר עליו, להכניס אותו לפנים, וזה חסר פה. התפקיד שלנו, הנה חינמי, אפשר עוד להכניס את זה, אבל... זה חסר במשרד החוץ בכלל, משרד החוץ אמור להיות כולו משרד של הסברת אמונה, וזה לא נמצא היום. אבל זה מה שמעניין אותי לשאול, ואנחנו נעלה עוד מעט על הקו את דוקטור מרדכי קדר, וזה מה שרציתי לשאול אותו. האם יש פה בשורה בין דתית גם? יכול להיות שהערבים החמודים האלה, ששרו לנו ירושלים של זהב, והתרגשו מאוד לכל מיני שירים ישראלים וחסידים, וביידיש וזה, הם יכולים עכשיו לשמוע קצת מה היהדות אומרת, גם בשונה מהאסלאם. יש דברים שהיהדות והאסלאם לא חולקים, אבל יש הרבה דברים שכן. האם יש פה בשורה גם בהקשר הזה, ואנחנו קוראים לזה, הרב גינסבורג קרא לזה המהפכה הרביעית, השלב שהגויים, שהגענו אליו כבר, שהרבה מאוד גויים בכל העולם, מכל מיני אומות, מתעניינים מאוד ביהדות ובתורה, ולמרות שיש לכאורה איסור ללמד תורה לגויים, יש בזה הרבה דעות באחרונים שאפשר, והיום בשלה העת, כן ללמד תורה גם לגויים, אז האם השלום החדש הזה, זה לא רק טיסות, אלא גם יכול לפתח שיח כזה, זה מאוד מעניין אותנו. אז הנה אנחנו פונים לדוקטור מרדכי קדר. שלום לדוקטור מרדכי קדר, ברוך הבא לכל היהודי. שלום והברכה. אנחנו רוצים לדבר כמובן בעקבות ההסכם עם האיחוד האמוריות, בחרן, סודן. בעיקר רצינו לשאול לגבי המצב של, אנחנו יודעים שההנהגה הפלסטינית מאוד נעלבה, נפגעה, לא אהבה את זה בכלל. עד כמה ברחוב הפלסטיני הם גם כן לא אוהבים את זה, או שדווקא יש פה איזה שינוי כיוון, והם כמו למשל בברוגז שעשו עם הפסקת התאום, אני יודע שבשטח הערבים המשיכו לפנות למנהלת התאום והקשור, למרות שאבו מאזן אמר להחרים את זה. האם לגבי הסכם השלום הזה גם יש פה איזה סדק, או שהם מאוחדים? בהחלט, אנחנו רואים שמאז שהיה, כן, הטקס בחתימה בבית הלבן, לפני חודשיים, לא הייתה כמעט אפילו הפגנה אחת נגד זה. היה איזשהו משהו שאורגן על ידי הרשות, אבל אולי שתיים, אבל לחלוטין, אתה לא רואה את הרחוב רועש וגועש כנגד הדבר הזה. וזה בגלל סיבה מאוד פשוטה. מי שמתעזבן, זה לא הנהגה, אלא זה השלטון. ויש הבדל בין הנהגה ושלטון. כי הנהגה זה קבוצת אנשים שמנהיגה את העם. שלטון זה קבוצת אנשים ששולטת על העם. והם שולטים, הם לא מנהיגים. יש הנהגה ברורה? אין, ההנהגה היחידה שהיא קיימת בשטח, זה ראשי החמולות. שזה הנהגה מסוג אחר, זה הנהגה שבטית. הנהגה מסורתית. כן. אבל ההנהגה הלאומית שם פושטת רגל לחלוטין. בעיקר בגלל הקורונה, שנכשלה לחלוטין בניהול הדבר הזה. גם קודם לכן היא לא הייתה מי יודע מה, אבל עכשיו הרבה פחות. כן, הפגנות גם נגיד בעברת השגרירות, ראינו ניסיון מאוד גדול של הרשות לארגן הרבה הפגנות, גם לא התרומם כל כך, למרות שאני מאמין שהערבים לא אהבו את זה. הם לא אהבו, אבל הם לא יצאו לרחובות ולא יעשו בלגנים, מכיוון שגם ככה הם די עייפים מהמצב, גם כלכלית, גם מנטלית. ותראה, זה שאצלנו המצב, כך וכך, כן, אלפי מובטלים, זה אומר שגם הם, כי אם הם עובדים בארץ, ופה יש ישראלים מובטלים, אז אנשים יעסיקו ישראלים, פחות פלסטיני. ולכן גם הכלכלי. ולכן גם שם, המשבר הכלכלי שעובר עלינו, מכה בהם גם כן. יש, אם הפלסטינים פה כן אוהבים את ההסכם עם האיחוד האמוריות, ורוצים, יש להם משהו לעשות? הם בכלל שחקן במגרש? אז ככה, רק להזכירכם, ביוני של שנה שעברה, לפני כשנה וכמה חודשים, בעיר מנמה שבבחריין, ג'ארד קושנר, היועד של נשיא טראמפ, הציג את את הפרק הכלכלי, את הפרק הכלכלי של עסקת המאה. הרשות החרימה את זה, אבל מי שנסע לשם, אז היו אנשי עסקים, בעיקר מחברון, אבל לא רק. כשהם חזרו, אז הרשות עודפה אותם, ורצה להניש אותם, כיוון שהם הלכו. הם לא מעניין אותם הרשות, הם מעניין אותם הרחברון. ולכן, בהחלט יכול להיות, שהר חברון מתישהו יכריז על
שהוא נפרד מהרשות. שיתופי פעולה אחרים, כן. וואלה. כן, והסגירו איתנו את כל העניינים, יקימו להם מדינה בהר חברון, וזה הכל. אם אני מבין נכון, זה בעצם גם המטרה של החלק הכלכלי של עסקת המאה. זאת אומרת, המטרה הייתה בעצם לסחוף את בעלי העסקים ברשות, שהרחוב בעצם ירצה את את האינטרס הכלכלי שיש לו בעסקה הזאת. כן, אבל עסקת המאה רואה בסופו של הדרך מדינה פלסטינית אחת, שאגב היא מאוחדת גם עם עזרה וגם עם יהודה ושומרון, שזה לעולם לא יקרה. אתה אומר שיכול להיות שהתארגנות מקומית, תעשה כל מיני פיצולים ושיתופי פעולה אחרים. זה תוכנית האמירויות שאני מדבר עליה כבר הרבה שנים, זה הדבר היחיד שאפשר ליישם בשטח. ועכשיו, אולי זה מה שיקרה. עכשיו, רציתי לשאול, מבחינה דתית, איחוד האמירויות זה מקום דתי, או שאצל הערבים זה לא עובד דתי ולא דתי? איך? זה לא של דתי, זה של מי ששומר יותר על מצוות, מי ששומר על פחות. אין שם חילוניות. אין שם חילוניות אידיאולוגית. יש הזדמנות עכשיו הם יותר פתוחים, יש עכשיו הזדמנות לשיח בין דתי, גם הם יכולים לוותר, כמו שהם ויתרו על דברים שהיו מאוד מאוד מהותיים לכל העולם הערבי, הם יכולים לוותר גם על עקרונות באסלאם? הם פחות מתעסקים עם עקרונות האסלאם, כי בשבילם התרבות כוללת אומרים את האסלאם, אבל עוד חלקים אחרים שהם לא אסלאמים, כמו תרבות השבט. ותרבות השבט אומרת שאתה עושה מה שנוח לשבט, זה מה שנכון לפי האינטרסים של השבט. ואם האינטרסים של השבט כרגע זה לחיות איתנו בשלום, אז זה מה שיהיה. בייחוד בגלל הפחד שלהם מאיראן. אז הם מוכנים לשים את הבעיות הדתיות קצת הצידה, שהאיום האיראני גדול מדי, חזק מדי ומאיים מדי. והיו דיבורים גם על סעודיה שהיא בדרך לכזה דבר. סעודיה היא מקום עוד יותר דתי, המרכז הדתי של אסלאם. כן, אבל סעודיה גם מחכה לראות מה יקרה בבחירות בארצות הברית. מכיוון שאם ביידן יעלה, אז כנראה שגם השלום שלנו עם האמירויות יוקפא בחיקו כולו, בחריין גם כן, מכיוון שאיראן תחזור חזרה לכוחה ולהשפעה שהייתה לה ולאיומים שהיא פיזרה לכל עבר. וגם למעשים המגונים שהיא עשה, מדי פעם אתה פוגעת בכל מיני מחליות בים, וזה מאוד מסכן את האמירויות, יש שם חיים מיצונף. אז אם איראן תתחזק, אז הם נדחפים יותר לכיוון ישראל? לא, לא? הם פוחדים מהאיראנים יותר מה שהם סומכים עלינו. הבנתי. אז כל הסיפור של כל התנועות האחרונות במזרח התיכון, זה המדיניות של טראמפ. תראה, ייתכן מאוד שטראמפ הבטיח להם כל מיני דברים באופן חשאי, שאינני יודע, אולי הוא הבטיח להם שהוא יגן עליהם, אם הוא יישאר בשלטון. אני לא בטוח שהם יבואו ביידן, הוא ימלא את ההתחייבות הזאת. אני רוצה שנייה לחזור לשאלה שמנחם שאל קודם. בעצם, יש עכשיו כל מיני הסכמי סחר ותיירות וכדומה בין ישראל לאיחוד האמירויות, השאלה אם רוצים ליצור שיח דתי, זאת אומרת, האם יש איזה מחנה משותף דתי שבו על גביו אפשר ליצור קשר בין ישראל... אני חושב ששני הצדדים מנסים לעקוף את הסיפור הדתי, לא להתעסק איתו כמה שפחות, וכיוון שאם אתה מתעסק עם הסיפור הדתי, אתה יודע איך זה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר. והסרטונים שאנחנו רואים, שכל מיני ערבים משם שרים מירושלים של זהב, וממש נראים מאוהבים בעם ישראל, זה גימיקים, לא, זה אמיתי. אמיתי, או זה מייצג משהו? זה אמיתי, הם שמחים על הדבר, בעיקר הדור הצעיר, הם שמחים על הקשרים עם ישראל, מכיוון שהם יודעים על ישראל הרבה יותר מאשר ההורים שלהם. כי ההורים שלהם עוד גדלו בזמן שלמדו את מה שלמדו, ממתאים קישור של הממשלה. הממשלה תמיד הייתה לא בעד ישראל. כן. אבל היום הצעירים חשופים לאמצעי תקשורת אחרים לחלוטין, הרבה יותר פתוחים, שירים. הרבה יותר אמיתיים, ולכן מבחינתם ישראל היא מדינה נורמלית. יפה, טוב, אז אנחנו מקווים שהתוצאות של הבחירות יהיו טובים פה. אז תודה רבה לדוקטור מרדכי קידר. שלום, שלום, ולהתראות. להתראות, בשורות טובות. יש איזה עוד סיפור מעניין שעכשיו התגלגל אלינו. פה התפרסם בקול היהודי? פרסמנו חלקו מהקול היהודי, זאת אומרת יש פה עוד כמה דברים שלא פורסמו, ולדעתי הוא מאוד מעניין אותי, תפס מאוד מאוד חזק.
זה בעצם מתגלגל אלינו, עכשיו יש תביעה שהגיש עורך דין ברקדם יחד עם עורך דין אריה ארבוס, הם הגישו בעצם דרישה לבית המשפט שיעמיד לדין שופטים, סוערים ומוציאים להורג מהרשות הפלסטינית שגזרו גזר דין מוות והוציאו להורג משטפים. אשכרה היה פה הוצאות להורג? אשכרה פה הוצאות להורג. אילו, אני יודע שהורגים הרבה. 15 שנה, 20 שנה. גם היום אני מבין שיש, אבל לא רשמית. זאת אומרת, זה קורה, אבל לא רשמית הרשות. אבל אז היה שופט קורא. אז היה בית משפט, מגיע פוסק, גזר דין מוות, מגיע כתת יורים, ויש תיעוד של אותו אחד שאני אספר עליו, יורים. יש גם, היה גם תליה. באבון? שיתוף פעולה עם ישראל. ככה. רשמית, בבית משפט. יש סרטון של זה, אלה נצלנו לכל היהודי. אבל אבו מאזן כאילו קבל צ'קים מישראל כל הזמן, אז גם... זה קרה בתקופת האינתיפאדה השנייה, אנחנו מדברים. לא הבנתי. זה אבו מאזן, שהוציאו להורג. לא משנה, המנגנון, כל הרשות הפלסטינית משתף פעולה עם ישראל. לכן היום רשמית הם לא מוצאים להורג. זאת אומרת, אם פתאום השטאפ עכשיו יוצא להורג, זה לא יודע, זה מאפיה פה, לא רשמית. זה עם בלתי נשלט. כן, בדיוק, זה עם בלתי נשלט, שתכננו מראש. אוקיי. עכשיו הסיפור, אני מתמקד בסיפור של מונזר חפנאווי. אוקיי. מונזר חפנאווי, הוא נולד בשכם. אמא שלו יהודיה, הוא יהודי. יהודיה שמלכה לגור עם ערבי בשכם. ונולד להם אותו מונזר, והוא נהיה סוחר גדול ברשות הפלסטינית, היה לו מפעל טקסטיל ענק, למעלה מ-100 עובדים. פה באזור שכם? באזור שכם, והוא גר בשכם, גדל בשכם, ובתקופת האינתיפאדה השנייה, אז הוא החליט שהוא לא עומד מנגד, זאת אומרת, הוא ידע שהוא יהודי, הוא ידע שזה, והוא החליט שהוא עוזר, והוא התחיל לשתף פעולה, לעזור, להעביר מידע וכו'. בשלב מסוים גם השבק הציע לו כסף, כמו שמציעים למשטפים, והוא לא הסכים לקבל. לשמה. כן, לשמה. אני רוצה לעזור. ותפסו אותו, ויש סרטון ממש אלינו לכל היהודי, וזה, אתה רואה ממש איך שהוא, תפסו אותו, הוא היה חצי שנה בעינויים. עינויים של הרשות הפלסטינית, מה שהיה לאמירם בן אוליאל קטן עליו. ברור. מה אז קראו לו את הצורה. אתה רואה בסרטון, בווידאו, אתה רואה בן אדם, לא יודע מה, חצי מת, כאילו, איך שהוא הגוף מחזיק את עצמו. ואומרים לו, אתה שתף את הפעולה מצרים, אמר, לא נכון, עשית כך וככה, לא נכון, מכחיש הכל בבית משפט, וכמובן, אתה רואה את השופט, אומר, גזר דין מוות, ו... מי צילם את הכל, הרשות בעצמה? אני לא יודע מי צילם את זה, הסרטון, אני מבין, פורסם לא רק עכשיו, אבל שוב, okay. בהקשר הזה, הבנו מי הבן אדם, והוא בפנים מופיע שם, וכמובן, אחר כך גם מוצאים אותו להורג. זהו, הסיפור הזה מאוד תפס אותי, כי בעצם זה יהודי שגדל כערבי לכל דבר ועניין ברחוב עוין. הוא החליט במסירות נפש, כי פשוט... הוא בזהות של עצמו הגדיר את עצמו יהודי? אז אני לא יודע להגיד אם בזהות עצמו הוא הגדיר את עצמו כיהודי, אבל אני יודע שיש לו עוד שתי אחים, שני אחים שגם הם היו משטפים, והם הצליחו לברוח. ואיפה הם היום? אחד גר ב... לא יודע, באזור המרכז, הוא מגדיר את עצמו כיהודי, יהודי ערבי. וואלה. ועוד אחד, אני לא יודע. והם שותפים לתביעה הזו? אני לא יודע להגיד, ממש בפריטה התביעה, מי המייצגים, מי זה, בשם מי התביעה, אבל זה בעיקר דבר ששוב, זה כאילו יהודי שחי מנותק מהיהדות, מנותק מהעם, ברחוב עוין, וברגע האמת, זה אינתיפאדה השנייה, הכל, פיצוצים, כן, וזה, הוא החליט שהוא מיוזמתו, ללא שום תמורה, מוסר את הנפש. בשביל עם ישראל. בדיוק. אז, אז, אז מה קורה מהתביעה הזאת? זה הוגש לבית משפט? אז זה הוגש ממש עכשיו, דרישה לחקור, זאת אומרת, לא יודע מה אפשר, כמה למיד הדין, כמה זה מול הרשות, אני לא בקיא בזה, אבל בכל אופן, זה בטח אמירה חשובה וטובה. במקרה הזה גם עוד יותר, כשהוא יהודי זה עוד יותר תופס, אבל גם כשלא, זאת אומרת, אנחנו שומעים על איזה, על מדחת יוסוף, בסדר, שנרק בקבר יוסף, או לא חסר עוד איזה, אנחנו אומרים, הוא משלנו, הוא נלחם. המשטפים האלה, זה לא שונה. לא אגיד לך, המשטפ שהוא היה נגד, והלצו אותו לסייע לישראל. לא, מי שעזר לך, זה... אתה אומר, כן. יש כאלה גוי ועוד שיהודי בכלל, זה... סיפור. אבל השאלה נגיד, תנועות השמאל, איפה הם יהיו פה? יהיו בעד הרשות? עורכי דין של המחבלים... שאלת המיוחד בשבילם, כן. כן, כאילו, מת פה ערבי. אז מה זה אומר? גם היה פה עינויים, היה פה צהל ההורג. כאילו, זה דבר שגם ככה אמורים להזדעזע, לא משנה למי הוא קורה. זאת אומרת, אתה יכול לראות עכשיו, או שהשמאל יגיד לא, זה בגלל הכיבוש, וזה... זה כן סביר, ומידתי. תראה, להגיד את זה, זה נראה לי, צריך להיות שמאל קיצוני מאוד, אני מניח שהרוב לא להגיד את זה. אז טוב, נראינו אולי פעם את לעצמל או מישהו.
אפשר גם אולי לנסות להשיג את המשפחה של חפנאווי. כן, הם כאילו במחתרת עכשיו, או שהם... לא נראה לי, יש היום, מה זה מחתרת? היום יש לך, זה עוד נושא אולי שאתה מדבר עליו, או קהילות או משטאפים שחיים בהרבה הרבה מקומות, ברחבי הארץ. טוב, אז אנחנו נעקוב אחרי הסיפור הזה, תודה רבה. תודה למגיש והמפיק יהודה פרל ולכל היהודי על הבמה. תודה למנחם בן שחר. תודה לדוקטור מרדכי קדר שהיה איתנו. ניתן להזין לכל הפרקים של מדברים בהר ולהסקטים נוספים של הכל היהודי באתר האינטרנט הכל היהודי ובאפליקציות נוספות. ובאמצעות קו הטלפון במספר 079-917-9981. הצעות, הערות והמלצות נשמח לקבל בכתובת דואר האלקטרוני שלנו medabrim6@strudelgmail.com. ההסקט בחסות הקרן לנחלת עצמאות. הקרן מסייעת לארגונים הפועלים לחיזוק האתוס היהודי והציוני של ישראל. ניתן לתרום לפעילות הקרן באתר הקרן לנחלת עצמאות.